שמי עופרה, אני גרה בגני תקווה, אני נשואה, יש לי שני ילדים בוגרים, בן חייל ושמיניסטית. אם אנחנו מסתכלים על ששת השנים האחרונות, על כל מיני מימדים שונים במצבה של החברה בישראל, על המימד הכלכלי, על המימד הביטחוני, על המימד החברתי, אני לפחות בחוויה שלי רואה הרבה נסיגה. אני רואה שיש פה חוסר הוגנות, ויש פה מציאות שהיא הופכת להיות יותר ויותר קשה. אני חושבת שהקרדיט של שש שנים כבר נגמר. אני מסתכל באמת עובדתית ופרקטית מה הוא עשה ומה הוא לא עשה. אני לא מוצאת הרבה היגיון בעשייה שלו. המון קטנוניות, המון דווקא, ואני לא רואה פה איזשהו סוג של אסטרטגיה מאוד ברורה שאנחנו נמצאים פה ואנחנו רוצים. אני רואה המון הפחדות. כשאנחנו מדברים על שינוי, הוא מייצר הזדמנות לעשות את הדברים אחרת. ואני רוצה לתת את הצ'אנס שאנשים אחרים יבואו ואולי ייצרו פה מציאות הרבה יותר טובה. כשאתה אומר אין לי מי להצביע, אז אתה בעצם אומר מה שהיה הוא שיהיה מבחינת מי שינהיג את המדינה. התקווה היא תוצאה של עשייה. ואני חושבת שזה מתחבר לרעיון של V15, להביא אנשים להעיר את ה-250,000 איש שרוצים שינוי ולא הצביעו בבחירות האחרונות מסיבות של ייאוש, אדישות וכו'. בתקווה שבאמת זה, הקול שלי יביא לשינוי.